מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר אשקלון. הפעם מהעיר אשקלון, מרחק מה מן הים הגדול? אין מרחק מן הים הגדול. העיר הזאת היא העיר בעלת החוף הארוך ביותר בישראל, 12 קילומטרים, בעיר אחת. והיא עיר שהיו בה הפלישתים, והיו פה שמשון, והייתה פה דלילה, והיו פה דרמות כאלה ואחרות. והנה, הפלישתים לא השאירו שום סיפור אחריהם, השאירו את החורבות, ואתה לא יודע בעצם מי הם היו. אבל בימים ההם, כשהעיר הזאת נעזבה מהבריטים, והנה הבריטים כבר לא פה, אין מנדט, מלחמת השחרור מסתיימת, ואנחנו באשקלון רואים אנשים מגיעים באלפיהם למעברות של אוהלים וצריפים ובדונים ופחונים. והנה מתוך המעברות האלה אנשים מתחילים להבין שהם צריכים להתחיל לחיות, לייצר איזושהי תרבות חיים. איך עושים את זה? יום אחד אבי התעורר, זה היה בשבת, מה זה פה בארץ הזאת? כל היום הבן אדם צריך להיות במיטה? אתה יושב במיטה, אתה שוכב במיטה, אתה ישן במיטה, אתה אוכל במיטה. הבן אדם צריך שישב פעם אחת כבן אדם. אפילו שבארץ הזאת הכל עושים במיטה. מחר אני קונה כיסא. למחרת, יום ראשון, הוא יצא לשוק יחד עם אמא וחזר עם כיסא. כיסא כזה שרק בן אדם יושב עליו לבד. זה היה הכיסא של אבא. כשהוא לא היה בבית לא ישבנו עליו, כי זה היה כיסא של אבא. ועל כיסא של אבא רק אבא יושב, במיוחד בשבת. חלקו השלישי של הערב הזה הוא כבר מלא באנשים על הבמה, כולל ראש עיריית אשקלון, תומר גלם, ומירי אלוני וציון גולן, וכולם יחד יביאו לכם את סיפורי אשקלון. אשקלון ממעברה לבית חם. בבקשה. בואו תשמחני, ובלילו ובלילו בדוחקו מלוני. איילת חן, בואו תשמחני, ובלילו ובלילו בדוחקו מלוני. Oh,
כשהייתי ילד גדלתי בשעריה, וכל החברים שלי היו מראש העין, ואני הייתי בטוח שכשאני אהיה גדול אני אהיה תימני. לא הצליח. מה לעשות? אז אני רוצה לשאול אותך, מר מלשן, היום כשאתה מסתכל על הדברים, אתה יכול לספר לי רגע אחד, איך התחילה האפרידר הזאת? אני זוכר כשהיינו ילדים בבית ספר, והביאו אותנו לראות את אשקלון, דבר ראשון הראו לנו את אפרידר. ועוד לא הייתה אפרידר, היו רק כמה עמודים. אפרידר היא תוצאה של שני שמות, אפריקה ועמידר. למעשה היא נקרא... אפריקה ועמידר. זה כמו ציפור מתחתנת עם דג. את השכונה שאנחנו קוראים לה אפרידר היום היא שכונה של עולים. היא נבנתה במקור על ידי יהדות דרום אפריקה. ראש העיר הראשון היה גם הוא יושב ראש המועצה המקומית, קראו לו דוקטור יחזקאל זונה בן. אפרידר הייתה יישוב ספר. אותם ערבים שהוגלו... למה אתה עצוב? לא, אני לא עצוב, בכלל לא. כשסיפרת סיפורים עצובים היית נורא שמח. אותם ערבים שהוגלו לעזה רצו לבוא לחזור לאשקלון, למג'דל יותר נכון, לראות מה קרה עם הרכוש שלהם. אז איך הגיעו? דרך חוף הים. לפני קום המדינה בנו הבריטים פה תחנת תצפית לראות את האוניות הלא לגליות. אז משם הם נכניסו לאשקלון, וזה הביא לנו את הפדיונים. הרבה תושבים נפגעו בשכונות הצפוניות, מי שזוכר את זה. גם בחממה נפגעו אנשים, היה מאוד מאוד קשה אז בזמנו. אתה רוצה לספר על הפדיונים? וייס. אני חייב, אני נתת לו לדבר על אפרידר, אני רוצה להוסיף. המוסד העיקרי של אפרידר זה היה קולנוע רחל. מה היה לעשות באפרידר בשנות ה-50? כשאני הייתי בלהקת השריון, היינו באים להופיע בקולנוע רחל. כן. זה היה המקום הכי מפואר בארץ. היה חושך, הברנה עדיין לא הייתה קיימת, והשכונה הגדולה, המתחרה הייתה למעשה שכונת שמשון. חיי החברה של אפרידר היו למעשה במתחם קולנוע רחל. סרטים, תיאטרון, קונצרטים. היינו מגיעים לאולם, למבואה, לכניסה, שעה, שעתיים קודם, להיפגש, לשוחח. לא היה מה לעשות, הכל היה חשוך. המקום היחידי שבו היה, איך אומרים, האור של היתושים, נמשכים אל האור. ככה נמשכנו אל קולנוע רחל, עם כיסאות העץ, ללא תנאים, והבעל הבית, איך קראו לו? כן, היה עומד במשגיח שכל אחד יקנה כרטיס ולא יתפלח, עד כדי כך. לימים הקולנוע נהרס. אני הייתי מומחה בזה. אני הייתי נכנס לקולנוע הדר בפתח תקווה, זה היה בילדות שלי, והיו כל החברים שלי מאחורי, והייתי אומר, הוא איתי, הוא איתי, גם הוא איתי. וככה הייתי נכנס. אל תזכיר לי. עד שיום אחד הסדרן, יום אחד תפס לי, אבל הוא איתך, אבל מי אתה? יוסי, אל תזכיר לי את ההתפלחויות לגרנינה בבית העם בתל אביב. בכל אופן, הקולנוע בסופו של הדבר נהרס, ובמקומו הוקם מרכז מאוד יפה. לאחרונה התפתח שם כיכר יפה, מדרחוב יפה, שדרות כיכר צפניה מובילות עד בגין. כל האזור הזה קיבל תנופה רצינית, ועל זה אני מודה לראש העיר על השינוי האדיר שעשית בשנים האחרונות. גברת, אתה יודע, יוסי, שכל כך מרגש לפגוש את אלה שלמעשה הקימו את העיר אשקלון. ואתה כל פעם, אתה חושב שאתה יודע הכל, אבל אתה לא מספיק להכיל ולהבין עד כמה יש לך עוד ללמוד על העיר המדהימה הזאת. ובאמת פה ההון האנושי, בגלל שהוא מגוון והנהירה, הגירה חיובית לאשקלון, אחד הסיבות העיקריות לנהירה, זה לא רק בגלל הוזלת יוקר המחיה
והפיתוח ורצועת החוף הכי יפה במדינת ישראל. זה בעיקר ההון האנושי שמגיעים לפה, תושבים מבת ים, מהמרכז, מראשון, ועוברים, ועושים, ועוברים לעיר אשקלון. אתה רואה שאחרי תקופה מאוד קצרה אומרים, תקשיב, זה באמת אנשים מיוחדים. אני חושב שהערב הזה הצלחת להרגיש את זה ולהבין את זה. אני רוצה עוד לשמוע, כן. אחרי שהקרח נמס וביום ראשון עשו כביסה וכו' והתקלחנו, גדלנו כמובן, ואני באתי לגור באשקלון אי שם בשנות ה-60. למרות ששירתי לא רחוק מכאן, הצבא בזמנו היה מרוכז כאן. ב-61 היינו מגיעים ברגל מאזור חסה וג'וליס להתרחץ בים. בכל אופן, ב-1965-6 באתי לגור באשקלון, סגל שני צעיר, אבל הזיכרונות שלי על הפרידר הם זיכרונות של נוסטלגיה, נפלאה. אני זוכר בקיץ תערוכות של עובדי האומנים, היו עושים תערוכות קרמיקה, ציורים, תערוכות של יונים. בפארק הלאומי היו עושים את התחרות של כלבים. היו כאן, נגיע לזה, היו כאן תחרויות של אוספי בולים, בולים על אשקלון, מלא מה בולים. מה שהיה פה הכי גדול, היה זה היה הכפר הצרפתי. תכף נגיע גם לכפר. יוסי אוהב את החיים הטובים. בדיוק. אני לא יכול לדבר על הצרפתיות. היינו גרים גם כן בצריפים, אבל כולם היו למשליל, למשחזון, ולא שמול, שבבי, הרגשת כאילו אתה עכשיו שתי אצבעות מפריז. תראה, נפלא, תראה, צבי סגל, שחתום גם על מגילת העצמאות, ויש רחוב על שמו באשקלון, הוא חלם חלום להפוך את ברנע לעיר מרוצים, ושם היה שתי וערב כבישים, מי שקנה אז לפני 30-20 שנה, היום בטח יושב טוב. בכל אופן, העיר, עשתה מהפך, זה פשוט לא להאמין, אנחנו מדברים פה על עיר שהתחילה מאפס תושבים יהודים באשקלון, ב-48, לא היה פה, למעט הסיפור של הגברת, והחבר'ה שנקברו כאן מקרב ניצנים, לא היה בעיר הזאת תושב יהודי אחד בשנת 48, ואנחנו מתקרבים בעוד מספר שנים ל-200,000, זה דבר שיש לו משהו מדהים, פשוט לא מכירים. זאת אחת הסיבות, צריך להקים אתר שיספר את הסיפור המדהים של העיר הזאת. אני רוצה רק בנוסטלגיה, מילה על אמא, דיברו על אמא ונוסטלגיה. אני זוכר שהייתי מבקר את אמא, והייתי מגיע מהצבא, או מאחר שהייתי מגיע, הייתה יורדת עם מים, מקומה השנייה או שלישית, איפה שהייתה גרה, עם כוס מים או קנקן, והייתה שופכת בארום קרמל, ככה שהיה לי אז, הייתה שופכת את המים, וזה דבר שנשאר, הנכדה ביקרה אותנו השבוע, והיא גם עברה טסט, אז אמרתי, אני אשפוך לה גם כן מים, אבל בכל אופן, מי שלא גדל כאן ולא זוכר את האשקלון של האתמול ואת הפרידר של האתמול, אין מה לעשות, ההיסטוריה משתנה, העיר משתנה, אבל זיכרונות נשארים. כן, טובה. רציתי להזכיר, אם אנשים עוד זוכרים, היה פה זמן שרצו להפוך את אשקלון לעיר סרטים. רבותיי, היינו צריכים להיות הוליווד של ישראל. וג'ף צ'נדלר, השחקן ההוליוודי, היה יהודי. ג'ף, ג'ף. ג'ף צ'נדלר, ג'יף, ג'ף, ג'ף. בעיראקית קוראים לו ג'יפה. ג'יפה, זהו. בכל אופן, הוא בא לאשקלון ולקח על עצמו את המשימה הזאת, וישנה בזמנו בכיוון ברנע, הוא סלל שם כבישים עם מודעות שזאת תהיה עיר סרטים של ישראל. תגיד לי רגע אחד, בואו נחזיר אתכם רגע אחד על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על המעברות, אז הנה, בוא, הנה שיר על הפשפשים. תני לי רק את השיר הזה על הפשפשים. במעברה שלי אין מדרכות, ואין בה שבילים או כבישים, אבל יש בה ים של חולות, חולדות, קיפודים ונחשים. בצריף שלי אין מים זורמים ואין חשמל, אבל יש פשפשים לרוב בחרכי הקירות ובמצעים. ובלילה בלילה הם מגיחים ממחבואם לנעוץ עוקצם בבשרנו ולנוק דם. והקיצות, אבוי לנו ועללי, עוד קיץ חרות הן בבשר החי, וגירודן מעיק וצורב ורע, ויש להיפטר מהן מיד ומהרה. במעברה שלי, כשהחורף תם, מפנים את הצריף
מכל חפץ ופריט, ובפתיליית מתכת ארוכת צוואר מרסיסים כל פינה בפליט. לעת ערב מעבררים מצריף ופותחים דלתות וחלונות, ואל מקומם נאספים זה אחרי זה רהיטים, כלי מיטה ופתיליות. ולאור עששית על פת לחם חריבה עולים על יצועי התבן ילדים והורים, וחלום רק אחד הם נושאים בליבם, על עולם ללא פשפשים. לפני שהיו צריפים, הביאו לארץ כל מיני קונטיינרים מעץ, לא קונטיינרים כמו היום, הקונטיינרים זה כמו בית, היו כאלה ארגזים מעץ, ואנחנו... איך? ליפטים, ליפטים, כן, ליפטים, ליפטים. ועברנו מהאוהל לליפט, ואז האבא שלי סוף סוף הגיע לארץ, המומחיות שלו הייתה בלהרוג פשפשים אחד אחד. הוא היה לוקח את הבבוג', יענו את הנעל בית, והיה בלילה כזה עושה עם הנר ככה, טח, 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 והאימא שלי הייתה אומרת לו, אתה תהרוס את הבית שלנו עלינו. חברים וחברות, אנחנו נמצאים לקראת סיום. גיורא שפיר, בוא נגיד ככה, אתה יושב בבית כזה, ובאמת, כרי, אחד הדברים שאני עושה, אני מתקן אולמות תיאטרון. עשיתי הרבה פעמים, לא אמנה לך כמה אולמות תיאטרון אני תיקנתי, כי אני במאי, וזה המקצוע שלי, ותמיד אלה שבנו את התיאטרונים, הם היו, לא ידעו תיאטרון, הם ידעו בניינים. ופה במקרה הזה יש נס. הבניין באמת בנוי טוב כתיאטרון. אמיתי, זה עובד. מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? זה אחד המקומות היחידים שלא תיקנתי בארץ. אני מה שנקרא מוהל בתיקונים. הגיע הזמן, אני אספר פה אז בוא, גם תוך כדי שאתה מדבר, אנחנו גם נראה קצת מהדברים שמהם אתה ניזון. אתה הרי ניזון מהדברים האלה שקורים פה ברחובותיה של אשקלון, ואתה רואה את העמודים, ואתה רואה את השאריות שהשאירו הפלישתים, ואתה רואה את כל מה שהגברת הזאת שהיהודים המציאו לשם, דלילה. היא הייתה דלילה, זאת אומרת, זה היה דליל, החומר שלה במוח היה דליל, אז קראו לה דלילה. זה איזה היהודים ממש בעניין הזה. זה לא שם, אגב, דלילה זה לא שם פלישתי, זה שם שהיהודים נתנו לה. אז לך עם הדלילה ועם השמשון ועם כל מה שיש לך, ספר לנו על המקום הזה, איך נבנה. טוב, הייתי צעיר ב-30 שנה, וקרוב יותר לילדות שעברתי. אני מוכרח לומר שעם חלוף הימים פגשתי אנשים מכל קצוות העיר. זה היה בצופים, זה היה בימייה. אנחנו היינו כולנו אנשים שהסתובבנו בחולות, הסתובבנו בעיר העתיקה, אספנו... כתפנו סברס, תותים, תאנים, הלכנו לדוג בים. אני חתום במשטרה על שתי מציאות, אחת על רשת. ב-12 בלילה הבאתי, החכה שלי הוציאה רשת מהים, ובאתי ליומנאי ומסרתי לו רשת, ופעם גם כבשה. אז כל הילדות הזאת היא הייתה כזו שהביאה אותי לחשוב באמת, אני רוצה לתכנן משהו עם מוטיבים שקשורים בילדות באשקלון, ובאמת באמת חיפשתי אותם. באותם הימים הטכנולוגיה של הבנייה הייתה שונה מאשר היום. אשקלון הייתה קטנה עוד לפני הגל המבורך של העלייה, ומעטים יודעים שהבמה והאולם נשארו לפי התכנון, אבל את הפויה נאלצנו להקטין בשליש מגודלו בגלל בעיות תקציב. והבנייה עצמה, מי שיוכל להתבונן בפעם הבאה, את כל מה שאתם רואים פה בנינו בעזרת נגרים מיוחדים שבאו מרומניה, ובעצם זה הכל חלק קונסטרוקטיבי. לשני העמודים הראשיים קוראים פה ושם עמודי שמשון, למרות שכל הסיפור הזה קרה בעזה. כן. גיורא שפיר, אנחנו מודים לך מאוד על האולם הזה. אחת ההופעות שלי פה באולם הייתה עם אריק לוי,
אריק לוי, איזה זמר, איזה זמר, זה זמר בלי מיקרופון מה שנקרא. והוא, ואנחנו הופענו פה בפתיחה של האולם הזה. איזו התרגשות הייתה לפתוח. מאחר שאנחנו לקראת סיום, חברים וחברות, אנחנו לא נספר סיפור. אנחנו נגיד במשפט אחד, אולי במשפט וחצי, לא הרבה יותר. דווקא אני אתחיל ממך עכשיו, כי אתה היית תמיד הסוף של המערכת, עכשיו אתה תהיה בהתחלה. מהו החלום שלכם על העיר אשקלון? לא בסיפורים, לא בעריכות. משפט אחד, החלום שלי על אשקלון, שסוף סוף תהיה לי פה דירה ליד הים, רבק. תעשה את זה מהר, כי המחירים רק עולים. אני יודע, אני לא... אבל זה הורג אותי. זה החלום שלי, תן לי דירה ליד הים. מה לעשות? מה אצלך, גיורא? אני חייב להגיד ש... כאשר חשבתי על האפשרות לחזור לאשקלון, זאת הייתה שיחה עם אדריכל דוד רזניק, חתן פרס ישראל, והוא אמר לי, תיסע ותבנה ותתכנן באשקלון. מכיוון שלתכנן בעיר שלך, תהיה לך חוויה שונה ומשמעות רבה מאוד. אני חושב שהוא צדק. והיום כשהמשרד מתכנן בכל הארץ ואפילו בחול, החוויה הגדולה שלי לתכנן באשקלון, ויש לי עוד הרבה חלומות. יורא שפיר. רק אני רוצה לומר שאנחנו הולכים להגשים לו את החוויה, והוא נפגש כבר עם המנכ״ל. אנחנו שוקלים אפילו לעשות את בעזרת השם, אחרי שנגמר, נסיים את משכן אומנויות הבמה, שזה פרויקט ענק, לעבור לשלב ב' של חל התרבות, או מה שיבחר, כי באמת מגיע לו. רק, אמרת בעזרת השם, בסדר, אבל אני מכיר כאלה שאומרים, אני מבטיח בלי נדר. תראה, אני חושב שבפוליטיקה הרבה מבטיחים, אבל ברוך השם, כולם יודעים, ורובם פה, שמה שאני אומר, אני גם מתכוון לזה. יפה. דוד וייס, מה החלום שלך? במשפט, לא בסיפור, במשפט. לא בסיפור. כשסיימתי את הקטע הראשון מחיי כנהג אוטובוס, עשיתי הסבה למורה דרך לתיירים מחוץ לארץ. והדבר הראשון שהייתי עושה, כשמציג את עצמי בפני הקבוצה, דיוויד וייס פרום אשקלון, זה אומר הכל. דוד וייס, כן, שר החלק. אני ילידת אשקלון, אבל עזבתי את אשקלון בגיל 15, חזרתי לפני 12 שנה, ואני מקווה ובתקווה גדולה שהבנות שלי יבואו ויגורו פה איתי באשקלון. יפה. טובה גולסט. אני הסתובבתי קצת בעולם, לא הרבה, ובהרבה מקומות הייתי של תיירות, ערי תיירות, ואני כל הזמן כשהייתי חוזרת הביתה, ממש הייתי מוחזבת. איך זה יכול להיות שעיר כמו אשקלון, עם חוף של אשקלון, עם כל התנאים שאלוהים נתן לאשקלון מבחינה תיירותית, אנחנו עוד לא הצלחנו לטפס ולהיות אחת הערים האטרקטיביות של אשקלון? תגידו לי, זה נכון או לא? מחיאות כפיים. ראש העיר, לתשומת לבך. טוב על היקירתי, אני בסך הכל שנתיים וחצי, ואני מספיק להגשים הרבה חלומות, והחלום שלי, להטבע את החותם בעיר אשקלון, ולהגשים את החלומות שלכם, שכל כך הרבה רצו והבטיחו, ובעזרת השם, כן, בעזרת השם, אנחנו גם נגשים אותם, כי זה מגיע לכם, זה מגיע. סליחה, עוד מילה אחת, עוד מילה אחת. תתחילו מזה ש... לא, זה עכשיו הפך להיות ישיבת מועצת העיר. שיבנה, אני רואה, לבנות בתי מלון, לבנות בתי מלון, שאנשים יבואו. אוקיי, וישראל מרמלשטיין, מה החלום שלך? הדגל של אשקלון, מי שיודע, זה חמישה כוכבים, עמוד שיש, גלגל שיניים וגלי ים. כל אחד מסמל משהו. חמישה כוכבים, שכונות חדשות, עתיקות, יש. גלגל שיניים, תעשייה שחסרה ותיירות שלא התפתחה כאשר אשקלון נבנתה על סמך תיירות. מה החלום שלך, מונה? אוקיי, אני, החלום הגדול שלי הוא
שכל הדורות הרבים שחינכתי כאן, 40, במהלך 47 שנות עבודתי באשקלון כמורה וכמנהלת, שהתלמידים שעברו תחת ידיי וההוריהם בנו את העיר הזאת, שיהיו להם כאן מקורות תעסוקה ושהם יישארו בעיר הזאת ושהם לא יצטרכו לנדוד לצערי כמו ביתי שעזבה וכמו הרבה צעירים וטובים שישארו כאן וימשיכו את הדרך ואת מה שהתחילו כאן הסבים שלהם והסבתות שלהם. תודה רבה למונה. מה החלום שלך? עכשיו, לפני שתגיד את החלום, אני רוצה לומר, בנצי היה כל כך הרבה פעמים בפגישות אצלי במשרד, ואני אומר, רב, קחו אותו ממני, הבן אדם הזה בעל חלומות, עכשיו הוא רוצה לעשות ככה באשקלון, והוא רוצה לעשות ככה באשקלון, והוא אומר, לא, אתה חייב להיפגש עם ראש העיר, יהיה לכם כימיה, תאמין לי, אם אתה תדבר איתו כמה מילים, תגיד לו, שיספר את הסיפור של המעברות, ואני אומר לו, תעזוב בחייך, די כבר, די. והוא לא ויתר. אז הנה אנחנו פה, אתה רואה? יש לו הרבה זכויות ב... נכון? טוב, לי אין חלום, אני פשוט מאמין במציאות, ואני מאמין שהערב זה עיריית פתיחה להקמת מוזיאון פתוח לתקומת אשקלון. ודבר הזה מתבקש, אם הדור שלנו לא יעשה את המעשה הזה, אז המעשה הזה לא יעשה. מפני שהדור שלנו הולך מנעלם, לצערנו, זה חוק טבע. קודם כל, העניין הזה של להתנדב בעיר הזאת, לטובת ההיסטוריה, זה לא אדם בודד. אני חלק מעשרות אנשים שמתנדבים בעיר, עשרות רבות, מעל 30. כל שבת האנשים האלה מקדישים מזמנם להדריך בגן הלאומי, שרה היא אחת מהם, אבי נותן לנו, מרביץ לנו תורה היסטורית, גד סובול נמצא באולם, הוא האבא הרוחני שלנו, מגיע להם מחיאות כפיים, ולכל העשרות אנשים. אני לא ארחיב במילים, אבל ראש העיר מגיע לו מילה טובה על הערב הזה, בזכותו הערב הזה מתקיים, הוא היה צריך להתקיים מזמן, לפני הקורונה, אבל נדחה מסיבות. וישנה גברת נוספת, צריך להגיד עליה מילה טובה, זה דפנה, שהיא דחפה... חכה, אתה לוקח את כל התודות שלך. לא, אני לוקח לך. כל מה ששלך, בהחלט. שלך, מה שלי, דפנה, שלי. דפנה, דפנה. אני רוצה אבל להקריא משפט משיר שאנחנו נשאיר אותו עוד מעט. והמשפט אומר ככה, את תולדותיה לי מוסרות האבנים, את עתידה יוצקים יוצרים תורי בתיה, את דמות חייה של אשקלון מציירים האומנים, אלפי פנים, אלפי שנים, אלפי שנותיה. זאת העיר, יש לנו עיר מיוחדת, עתיקה יותר מירושלים, עשירה בהיסטוריה מכל התקופות, ואני כרגע חורש את הארץ לאורך ולרוחב, שסיימתי קורס מורי דרך. יש לנו מה להתגאות, יש לנו הרבה מה לעשות, וצריך להפוך את אשקלון לחלון ראווה. העיר, כאילו שיש לה... לא, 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 כהן. עוד משפט, עוד משפט. העיר, אני מדמה אותה, לעיר שיש בה חלון ראווה מטמטם, אבל היא שמה וילון שלא יראו מה שיש בה. צריך לקחת את העיר הזאת ולחשוף אותה, ולהביא לכאן את כל מה שאפשר להביא. יש כאן... אמרנו חלום, אתה כבר מדבר אני, על פרויקט. זה לא חלום, זה מציאות, וזה יקרה. בנצי כהן. משפט אחד עם הערבות. אני מקשים את החלום שלי יום-יום בעבודה כאן בעיר אשקלון, בתחביב שלי מזה היותי נער, והציפייה שלי מהמוסדות היא להגשים את החזון של הפיכת אשקלון למעבדה בגיאוגרפיה היסטורית וארכיאולוגית, כי אין עושר של אתרים כמו שיש בעיר הזו. בהצלחה. פרופסור אבי ססון, עכשיו תשמע. אני רוצה להגיד לך, אנחנו מדברים על מעברות ומדברים על ימים קשים. אני חושב שאתם עברתם פה את הימים הכי קשים שאפשר לדמיין בכלל. אני רואה בטלוויזיה בן אדם שקוראים לו אורי, שאיש בן 92, יושב בבית שלו, בסלון שלו, והוא נהרס במכה אחת של טיל, וכל הסביבה שלו יודעת שהוא לבד, הוא גר לבד, הוא לא הלך לבית אבות. וצועקים, אורי, אורי! והוא יושב כזה ליד השולחן, אומר, אני פה, מה קרה? הכל בסדר. אני רוצה להראות לך את החיים הקשים שלכם, שעברו לא לפני הרבה שנים כשהיינו ילדים, אלא עכשיו. ואנחנו עם באמת מיוחד.
ואשקלון במקרה הזה היא המיוחדת ביותר שבינינו. לאלה שיש להם לב חלש, בואו תראו מה שקרה פה באשקלון. אחת אחרי השנייה כאן באשקלון, קולות של פיצוצים. מאות רקטות במהלך היום הזה לאשקלון. מטחי הרקטות נמשכו בכל שעות הלילה לעבר אשקלון. נשמע להנחיות, אנחנו במצב של לחימה. הנה עוד איזה 900 רקטות לאשקלון. מטח של 100 טילים במהלך הלילה, שעה שלמה, בין 1.5 ל-2.5. ארץ אחרת, גם אם אדמתי. יש דיווח על שני נפגעים, שני פצועים. גבר כבן 58 נפצע קשה, הוא פונה לבית החולים. אלוהי אין נשמתי, בגוף כואב, בלב רב. אני גאה בחוסן שאתם מגלים ובעמידה האיתנה שלכם אל מול הטרור. לא בשתוק ירצי שיר. אשקלון, שבאמת, את יודעת, את מבינה למה העצבים של אנשים מרוטים. אדוני ראש העיר, מה החלום שלך? החלום שלי זה לשים את אשקלון במקום שהיא ראויה להיות בו. הם כל כך צודקים במה שאומרים פה החברים, אבל הדברים זה תהליכים. ותהליכים מתחילים לקרוא. הצלחנו לקדם ומקדמים כרגע טבע שלמעשה תכלול 6,000 יחידות מלונאות, עם 12,000 יחידות מגורים, כי כדי ליצור התכנות כלכלית שבאמת יקומו אותו בתי מלון. ויש לי את החלום שאנחנו מגשימים אותו עכשיו יחד עם גד סובול ופרופסור ססון והחברים שמשמרים את העתיקות שכל כך הרבה שנים לצערי לא טיפלו בהם. אבל שתבינו שאת כל החלומות האלה ועם הנחישות של הצוותים שלי והרצון שלנו ושלי לממש אותם, זה יבוא לידי ביטוי, אבל חייב להבין רק דבר אחד, שצריך זמן והרבה כסף. אז כסף, ברוך השם, עכשיו קיבלנו הרבה, ונקבל גם עוד כדי לממש את החלום. כל פעם שאני מביא חברים שלי מחוץ לארץ, לאשקלון, הם רואים יער של מנופים, ואומרים לי, יוסי, what are they doing here? אני אומר להם, they're building a new city. But there is a city. אני אומר להם, yes, it's only a part of the city. They're building more. But you're bloody crazy, you are. אתם רוצים להבין עד כמה אנחנו משוגעים? תראו מה עושים בעיר הזאת. אני רוצה להראות לך את התמונות שלך. אבל זאת ציונות אמיתית. זאת התשובה שלנו לחמאס, לג'יהאד. אנחנו עם 12,000 יחידות דיור בבנייה כרגע. זה מטורף. הנה, תראו. תראו את התעודות. בבקשה.
תומר, תשמע, אני לא רוצה... אז החלום התממש. אני לא רוצה, אני לא רוצה לספר לך על החלומות שלי וכל השאר, אני רוצה לקרוא לך שיר קצר מאוד, שהוא החלום האמיתי שלי, לאו דווקא בקשר לאשקלון, אלא בקשר בכלל למדינת ישראל. לא רוצה לעבור מעברה, ניו יורק, אמסטרדם, עולה, יורד, רוצה פה, שורש על שורש, כמו ידיים אוחזות, לפוטות, רועדות, להיות שיטה במדבר, נרקיס בביצה, חלק גם מתוך מעברה, אני יתד לאוהל, לא אבק עובר לעיר זרה, די. והנה בארץ הזאת שאנחנו יודעים שיש כאלה שמוציאים אפילו פספורטים פולניים וכל מיני פספורטים לא יודע מה, כדי להיות חלק מן העולם הגדול, אני רוצה לתת לך את הספר הזה עם ההקדשה, ואני כתבתי לך פה לתומר גלם, שהופך להיות מנהיג לאומי, מאימא שכזו יש רק דרך אחת, למעלה. עלה והצלח ועשה טוב. תודה רבה. אוהב, יוסי אלפי. זה משלך. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, אנחנו נתן לכם מה שנקרא בשידור חי את הבכורה של שיר שנכתב במיוחד. חכה, תן, גם המנון זה שיר. כשכתב אותו ההוא, צבי אימר, הוא כתב אותו כשיר, הוא לא כתב אותו כהמנון, אחר כך גנבו לו את זה, הפכו את זה. נכון, אבל כל זה נולד מהלהקה המדינה. הנה, אז תן לי להציג אותה. אנחנו נביא לכם עכשיו את השיר שנכתב, שהוא ההמנון של אשקלון, ותודה רבה לך, סבטלוב, שאתה נותן לי את הבקינג לזה, והשיר הוא של להקת חוף ימים, ואני מזמין את להקת חוף ימים לעלות לבמה, להקת חוף ימים אשקלון. כרמל. להקת חוף ימים אשקלון, מנוהלת, מוזיקלית, בידיו של דורון שנקר, והם ישירו לכם את השיר הזה בפעם הראשונה, ממש ככה בפני קהל, ואתם באופן היסטורי יכולים עכשיו לראות ולשמוע את השיר המנון אשקלון. אתה יודע, יוסי, זה קרה תוך כדי פגישה שלהם איתי. Thank you.
תודה רבה ללהקת חוף ימים. ואנחנו עכשיו, גבירותיי ורבותיי, הולכים להגיד לכם תודות, אבל אחרי התודות יבוא עוד שיר. תודה רבה לדורון שנקר וללהקה, למקהלה. תודה רבה לראש עיריית אשקלון, תומר גלם. אני רוצה להגיד תודה רבה מאוד לצוות שעבד פה, דפנה ביטון, שהייתה המנוע מאחורי המערכת. אני רוצה להגיד תודה לספיר יפרח, לגד סובול, לקרן עוז. אנחנו רוצים להודות באופן מיוחד גם לאלה שעשו את המצג בכניסה, לשחקנים כמובן, וקבלת הפנים הייתה נהדרת, לסלין אבוטבול, לצילה שוורץ, לאולי חי, וכמובן לאלה הנמצאים איתנו פה על הבמה. כן, איפה אתה, גיורא? נעלמת לי, שב, שב, אתה עכשיו לא בלהקה, אתה עכשיו חוזר לי, אתה מספר. גיורא, כן, ומר וייס, ושרה, וטובה, וישראל, ומונה, ובנצי, איפה אתה? הלכת להיות סמר. אוקיי, ולאבי ססון, פרופסור אבי ססון. וכמובן, לכם, שהייתם חומר הדלק שלנו לערב הזה, הערב הזה חייב להסתיים בשיר אחד ברור. אנחנו רוצים שלום. אנחנו רוצים שלום. וכאן מאשקלון, שנפצעה כל כך קשה בימים האחרונים, מגיע לנו לומר, גם הנפצעת הזאת קוראת לשלום. מה יכול להיות יותר טוב מזה? מקסים סבטלוב Love.
מספרים סיפורים, יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.